אני לא רוצה שפה עוד בלגן. אני תאמין שאני לא רוצה בלגן ואתם לא רוצים את הבלגן. הוא נכנס לבפנים, אתה רוצה להתקדם. בוא תתקדם, תסתכל בעיניים. בוא נעמי, תן לי שמות. תן לי רגע שנייה. מי עצר אותנו? מי יכול לעצור אותנו? רגע שנייה. תפתח את השער. אני תאמין לי שאני לא רוצה בלגן ואתם לא רוצים את הבלגן. הוא נכנס לבפנים, אתה רוצה להתקדם. בוא תתקדם, תסתכל בעיניים חשוב לך לבפנים. בגלל שלקחו לי פה חיילים לחקירה, הם כבר לא איתנו פה, אני לא רואה אותם פה. כל הצוות שלי, אתה לא עציר, בוא נחלץ אותם. בוא נעמי, תן לי שמות. תן לי רגע שנייה. אני הולך לחלץ אותם. מי עצר אותנו? מי יכול לעצור אותנו? רגע שנייה, תן לו שנייה לציין. מבחינתי, החיילים פה, יכולים לעשות מה שהם רוצים. אני ביוזמתי, עם החיילים שלי, שעכשיו נמצאים שם, אני הולך לבית. הסתפקו בזה, לא הסתפק. מצח! משטרה עצמה להתחוקר, אפס! שליח נשק פרטי, עדי חוק להחזיר אותו מיד! מיד! נשק פרטי, להחזיר מיד! עולה לפה, חיילים לא יש לו! אתם כמו בצהר, אני אומר לכם, נשק פרטי, את מתעסקת עם נשק פרטי. בגלל שאנחנו אחראים על המחבלים של הנוח'בה, רבותיי, עם ישראל, אני מבקש מכם, צאו למעננו לרחוב! אני לא מוכן לבושה הזאת שיעצרו אותי! אני נתתי את החיים שלי בשבילכם, למען עם ישראל! צאו להילחם בשבילנו! זאת בושה מה שעושים לנו! צריכים לעצור אותי, אני לוחם של מדינת ישראל! תפתח את השער! בגלל שלקחו לי פה חיילים כבר לחקירה, הם כבר לא איתנו פה, אני לא רואה אותם פה. כל הצוות שלי, אתה לא עציר, בוא נחלץ אותם. בוא נעמי, תן לי שמות. תן לי רגע שנייה. אני הולך לחלץ אותם. מי עצר אותנו? מי יכול לעצור אותנו? רגע שנייה, תן לו שנייה לציין. מבחינתי, החיילים פה, לפי מה שהם רוצים, אני ביוזמתי, עם החיילים שלי, שעכשיו נמצאים שם, אני הולך לבית. הסתפקו בזה, לא הסתפקו. From breaking news, detailed analysis, in-depth interviews, and explainers. Follow the Times of India. Subscribe to our YouTube channel. Don't forget to like our videos and hit the bell icon to stay updated with the latest.